קצה ליבו של ילד הוא מיזם שפשוט גורם לך להרגיש טוב. קבוצת רופאים ואנשי צוות רפואי ישראלים יוצאים במקרה הזה לסין לנתח, למעשה להציל ילדים סינים. זה תמיד מרתק מחדש. כמה קרבה אתה יכול לחוש לילד סיני, יאנג בין במקרה הזה, שאתה לא מבין מילה שהוא אומר, לא יודע שום דבר על עולמו, אבל כשאתה רואה אותו על מיטת הניתוחים, ליבך פשוט יוצא אליו. כתבתם של יורם בניטה ואילן גורן. אלונה זה אקו? אלונה זה אקו. אקו משין. אקו משין. אקו משין. כמו כל הילדים, יאנג בין, בן 5, שונא בדיוק את הרגע הזה. בדיקה אצל רופא ועוד מישהו זר שמדבר שפה משונה. I think we need to give him something. ילד עם אופי, קשה לו, כן. אנשים זרים נוגעים בו. אמא, can we? Yes. אלא שלילד הסיני הזה אין ברירה, גם לא זמן. הלב שלו פגום, חולה, והוא פשוט ימות. הלב עושה טוק טוק. טוק טוק. אלא אם כן ינותח עכשיו, מיד. אנחנו רואים שבית החזה שלו מאוד גדול, ושהלב שלו פחות מגיע כמעט פי שתיים מגודל לב נורמלי. איפה הלב של יאנג? הנה הלב של יאנג. כן. זה ילד שבעצם היה צריך לעבור ניתוח באופן אופטימלי בגיל 6 חודשים. דוקטור אלונה ראוכר יושבת מול ההורים של יאנג. Now what Yang has is a big hole between the two main chambers of the heart. ודווקא היא, קרדיולוגית מישראל, צריכה להסביר לזוג הורים סינים שפוגשים רופא מערבי לראשונה בחייהם כמה קטן הקו שמפריד בין חיים לבין שלהם ובין מוות. יאנג בין גדל כאן, בכפר שמרוחק 3 שעות נסיעה מהעיר הקרובה. אינטרנט אין בבית, גם לא מים זורמים, אבל גם לא מבוכה וחשש מזרים שאופייניים לסינים כפריים. מסתכל מבחוץ, החיים נראים מושלמים בדיוק כפי שהם, אלא שמשהו חסר בפנים. ההורים האלו כבר איבדו ילד אחד בגלל מחלת לב, וזה השני ישקיעו הכל. כשיאנג בין היה בן 3 כבר היה ברור שהוא חייב ניתוח, אבל כסף אין להם. All you have to do is look at the past and look at the present. הסבא נסע יומיים באוטובוסים כדי לקבוע לנכד תור עם מנתחי לב ישראלים שהביאה לכאן עמותת הצל ליבו של ילד. יאנג בין וילדים סינים במצבו בדרך כלל לא ממש מעניינים את העולם. וכאן באזור העיר שיג'אג'ואן, כמה מאות קילומטרים מדרום לבייג'ינג, לא פלשו תאגידי ענק בינלאומיים. היחידים שמוכנים לבוא הם רופאים ישראלים, מתנדבים. דוקטור ליאור ססון ינתח השבוע לבבות של ילדים. זה בסדר שאנחנו נכנסים ככה לחדרי ניתוח? דוקטור אלונה ראוכר, קרדיולוגית, תבדוק אותם. יחד איתם צוות מרדימים, אחיות ומומחי טיפול נמרץ, הם עשו את כל הדרך מהצד השני של העולם, מבית החולים וולפסון בחולון. הניתוחים שיבוצעו כאן הם אולי סוג של טיפה ישראלית בים סיני, אבל המטרה ארוכת הטווח היא לתת למנתחים המקומיים כלים כדי להילחם בסטטיסטיקה, והמאבק מתחיל במשפחה הזאת. רגע לפני היציאה לבית החולים, משבר. מבחינתו של אבא, לא ייתכן שהילד לא יאכל ארוחת ערב, אפילו אם מדובר בצום פשוט לפני ניתוח. אמנו,
ניסה לבית החולים, יאנג בין ממשיך להתעקש שלא כל ההתחלות חייבות להיות קשות. עכשיו תרופות ההרדמה כבר פועלות. בשעות הקרובות הילד לא ירגיש איך מפקידים אותו למשמורת בידיים זרות. שלב ההכנות בחדר הניתוח לא רק מותח, גם קצת מוזר. כן, דוקטור ליאור ססון לא מאמין בשבירת ההרגלים שהביא איתו מישראל. שירי פופ צרפתים התנגנו ברקע גם כאן. הרגעים האלו ליאור עומד על הגבול הדק שבין מלאך למכונאי. אני חושב שכל מי שנמצא בעמדה כזאת שחיים של אנשים נתונים בידיו, נמצא באיזשהו מצב, נשימה או... ניתוח מתחיל, ליאור ידגים בשעתיים הקרובות לתלמידים הסינים שלו את ההליך כולו. Is it okay? Yes. Good. Blood pressure. Jia Wang Hao is coming to Israel. They said he will come to Israel in 10 days. In 10 days? Yes. Great. במקביל בחוץ המסדרון עמוס בממתינים לתורם לבדיקה. החלל הזה מלא בפנים העצובות של מדיניות הילד היחיד. 45 אלף ילדים נולדים בסין בכל יום, אחד מכל 100 חולי לב. בכל יום 450 ילדים שזמנם הולך ואוזל, רק 8 מהם ינותחו כאן השבוע. כשכולם רוצים לקבל כרטיס כניסה לחדר הניתוח, לא כולם מתאימים. Even in Israel, yes, with the best of surgeon, mm-hmm, the mortality, mm-hmm, the chance she will die in surgery is high. לפעמים אנחנו בפרויקט נקלעים למצבים שיש כל כך הרבה ילדים שמחכים לטיפול שלנו, ואנחנו נאלצים לקחת מספר מסוים מאוד של ילדים. אין ברירה. ומעצם זה שאנחנו רוצים או לא רוצים, אנחנו בעצם קובעים גורלות. מצד אחד, נסיעה כזאת לסין, יש בה המון סיפוק. מאידך ראיתי את אותם ילדים שלא טופלו בזמן, והתסכול הוא נוראי. אז שמחה מעולה בהרבה עצב. עכשיו רק נבנה את הלב מחדש. אנחנו יכולים להפסיק את ההנשמה. ונטיליישן אוף. חזרה לתוך חדר הניתוח. מדהים, אנחנו בהיפרוונטילציה. על ילדים שנולדו כמו יאנג בין בשנת הכבש, אומרים בסין שאין להם מזל. אבל בזמן שהוא מונח על השולחן, דוקטור ססון מתקן את החור שבליבו, מסתבר שמזל דווקא יש ליאנג בין, ובשפע. תשטוף אליי. אני חייב לראות את הלחץ דם. יש לחץ דם? Everything is good. The child is very good. It was right on time that we did the surgery now. Yeah. Otherwise, he would die soon. And now we expect him to have a normal life. הצינור הנשמה, ובעצם מרגע זה הילד נושם לבד. הם מדהימים הילדים. ההחלמה שלהם היא נפלאה. לילד, לעומת מבוגר, אין את הרחמים העצמיים. מבוגר יכול ימים ארוכים אחרי ניתוח לב פתוח לשכב במיטה ולרחם על עצמו. You're welcome. You're welcome.
tell her she can kiss him? Yes. You can kiss your child. That parent. You can kiss your child. Ah. אחר כך, כשליאור מגיע לבקר את המנותח שלו, רואה אותו בפעם הראשונה חי ונושם בכוחות עצמו. ברור שאפילו במדינה של 1.3 מיליארד תושבים, להציל נפש אחת יכול להיות שווה המון. זה כיף לא נורמלי. ילד שאתה יודע שהיה יכול למות, ועכשיו הוא מתוקן ומסודר וחיי חיים רגילים, וזה כיף לא נורמלי. אולי זה יהיה השליט הבא של סין ועוד כמה שנים. וואו, נהדר, יופי. עכשיו, אל תצחק, הייתי מת לעבוד בעבודה כזאת. אתה עושה רק טוב, לא טוב שאתה... אני מכיר במקרה... לפניות ותרומות. אנשים מהצל ליבו של ילד, אני אפנה אותך. הצל ליבו של ילד, תראו בסטרייב, 03-558-9656, וגם דרך אתר האינטרנט. פרסומות, ואחרי.